תודה רבה על ההזמנה לכנס הזה שהוא נורא נורא חשוב בעיניי. תודה לאנדרס ותודה לשרון האהובה שהלב שלה תמיד פתוח למפרשים חדשים. הדרמה שמתרחשת על בימת הגוף היא תמיד דרמה רבת עוצמה. לא רק בגלל שהגוף מציב אותנו תמיד על התפר בין קיום לאי קיום, בין חיים ומוות, אלא גם משום ששפת הגוף היא שפה שמצד אחד מאוד קשה לתת לה פשר, ומצד שני מאוד קשה להתנגד לה. אחת הסיבות שבגללן סימפטומים גופניים נוטים להיות עיקשים במיוחד, קשורה בזה שהסימפטום עצמו הופך את הגוף לחי. פעמים רבות מסתתרות מאחורי דרמות גופניות גדולות וצבעוניות, תחושות של ריקנות, של מוות, של דיכאון. הסימפטום הדרמטי מחיה את הגוף ואת הנפש, ופעמים רבות גם את מרקם יחסי האובייקט. דרמות פסיכוסומטיות קשורות פעמים רבות בטראומות ראשוניות ובקושי סביב פרידה ונפרדות. הקושי להפוך את הגוף לשפה, או את הנתונים הגולמיים הראשוניים של החוויה למילים ולסמלים, ממקם את הדרמה בשלב התפתחותי ראשוני מאוד של טרום מנטליזציה. אם היחס אם תינוק איננו תקין, קשה לתינוק להפנים את האובייקט האימהי מספיק כדי לאבד אותו, אומרת ג'וליה קריסטבה, לאבד אותו וליצור אותו כסימן או כדימוי או כמילה. במקרים כאלה התינוק נותר ללא שפה, ממשיך לייצר סימפטומים בגוף כדרך לשמור את האם קרובה אליו, ומבטא באמצעותם את אי היכולת שלו להפנים אותה וגם להתאבל עליה בתוך התהליך הזה של ההפנמה. אני רוצה להגיד שבמובן מסוים כל תהליך של הפנמה הוא גם תהליך של אבל. אנחנו מכניסים משהו פנימה, המחיר הוא באיזשהו אופן שאנחנו צריכים לוותר עליו בחוץ. אם לא נוותר עליו בחוץ לא נוכל להכניס אותו פנימה, אבל כשאנחנו מכניסים אותו פנימה אנחנו גם מאבדים משהו. ולכן תמיד הפנמה היא גם תהליך של אבל. וכשקריסטבה גרין באופן מאוד קרוב אליה מדברים על תהליכים של יצירת שפה, הם מדברים בדיוק על זה, שצריך לאבד משהו בחוץ כדי ליצור אותו בפנים כמילה. ילד לא יקרא לאמא, אמא, אם היא כל הזמן שם, או אם הוא חווה אותה כמחוברת אליו באופן שהוא לא צריך לקרוא לה, באופן שמייתר את הקריאה לה בשם. לכן היא צריכה להתרחק, או הוא צריך לאפשר לה להתרחק בתוכו כדי לקרוא לה. והתפיסה שלהם את התופעות הגופניות היא תפיסה שאומרת הגוף מייצר סימפטומים כשלא מתאפשרת היכולת לקרוא בשם, כשאין אפשרות להפנים את האובייקט מספיק כדי להרחיק אותו ולקרוא לו בשם, להפוך אותו למילה או לדימוי או למחשבה בתוכנו. יחד עם זה אני חושבת שתופעות גופניות לא צריך לדבר עליהן כעל מקשה אחת. זאת אומרת, גם כשאומרים תופעה פסיכוסומטית לא מדברים על דבר אחד, יש היררכיה מסוימת בתפיסה שלי, היררכיה מסוימת של סימבוליזציה גם בתוך הרצף של התופעות הגופניות. בתוך השפה הפסיכוסומטית אפשר לזהות רמות שונות של השמלה, החל מביטויים פסיכוסומטיים שהם ממש מטאפורה, חיה, קונקרטית, לתוכן המודחק, וכלה בביטויים פסיכוסומטיים שמגיבים לחוויה באופן שמאוד מאוד קשה לזהות בו משמעות. ומה שאני רוצה לעשות כאן היום זה להציע הבחנה בין שלושה סוגים. יש בטח הרבה יותר, אבל אני מציעה שלושה שאפשר אחר כך למקם גם ביניהם כל מיני תופעות. שלושה סוגים של ביטויים פסיכוסומטיים שממוקמים על הרצף בין הנוירוזה והפסיכוזה. הביטוי הפסיכוסומטי המטאפורי, הביטוי הפסיכוסומטי המטונימי, אני אסביר מה זה, והביטוי הפסיכוסומטי הפסיכוטי. אז לפני הכל כמה מילים על מטאפורה ומטונימיה. זה בטח מוכר לכם משיעורי ספרות, אבל אני אגיד על זה כמה מילים כדי לחבר את זה לנפש. מטאפורה זה בעצם השאלה. זה שימוש בתכונות של מושג אחד כדי להאיר מושג אחר. זה בעצם פעולה שמבוססת על אנלוגיה. זאת אומרת, על קשר של דמיון בין שני שדות. למשל, אולי הדוגמה שתמיד בשיעורי ספרות נותנים למטאפורה, אהובי הוא ורד אדום. הכוונה היא כמובן לא לזה שהוורד הוא האהוב, אלא לזה שמשהו בתכונות של האהוב דומה לתכונות של הוורד. אולי הוא יפה כמו ורד, אולי הוא דוקרני כמו ורד, אבל הוא דומה לוורד. הם חולקים תכונות משותפות. זאת מטאפורה. מטונימיה לעומת זאת היא פעולה אחרת, לשונית. היא ממחישה דבר אחד באמצעות ההחלפה שלו בדבר אחר, שסמוך אליו. סמוך אליו בהקשר, במקום, בזמן. הדוגמה הכי שכיחה זה הבית הלבן שמחליף את המושג הדובר של הנשיא.
הבית הלבן והדובר של הנשיא לא דומים אחד לשני ולא חולקים תכונות משותפות אחד עם השני, אבל הם סמוכים, ולכן אחד מחליף את האחר. דוגמה יותר מקומית, שולחן שש רוצה חשבון, זאת מטונימיה. הכוונה היא כמובן לא לזה שהשולחן רוצה חשבון, השולחן לא מבקש חשבון, אבל היושבים סביבו מבקשים חשבון, ואנחנו קוראים להם שולחן שש כי הם סמוכים לשולחן שש. זאת אומרת, מטונימיה זה פעולה של יצירת סמיכות, קשר באמצעות סמיכות או באמצעות אסוציאציה. רומן יעקובסון, בלשן מאוד ידוע שחקר, הוא היה בלשן, אבל הוא חקר חולי אפזיה, יש לו מחקרים נורא נורא מעניינים עליהם, דיבר על מטאפורה ועל מטונימיה בקשר מאוד מרתק. הוא טען שהן לא ממוקמות באופן היררכי. זה לא שמטאפורה זו פעולה נורא מפותחת, ומטונימיה זו פעולה יותר פרימיטיבית, אלא שזה פשוט פעולות שונות. שמטאפורה זה פעולה שמדגישה את יחסי הדמיון בין המסומנים שלה, ומטונימיה מדגישה את יחסי הסמיכות. ומה שהיה נורא מעניין בכתיבה שלו על זה, זה שהוא טען שיש חולי אפזיה שיש להם ליקוי ביכולת המטאפורית, ויש חולי אפזיה שיש להם ליקוי ביכולת המטונימית. זאת אומרת, יש אנשים שיותר קשה להם לבצע פעולה של אנלוגיה, ויש אנשים שיותר קשה להם להכניס לתוך הקשר או לבצע פעולה שיוצרת אסוציאציה. לקן לעומתו תופס מטאפורה ומטונימיה באופן היררכי, סולמי. הוא טוען שמטאפורה זה אקט של כינון משמעות. מטאפורה יוצרת את הסימפטום, והסימפטום תמיד מבחינת לקן הוא משהו שמבנה משמעות, משהו שמושך לכיוון של מחשבה, והמטונימיה שיוצרת רק סמיכות היא בעצם מבחינתו ההפך מהבנייה של משמעות. היא תנועה שמתנגדת למשמעות. היא תנועה שמבטאת איזה רצון לחזור לממשות העבודה הראשונית שלפני השפה. למקום הכי הכי פרימיטיבי שאנחנו נמצאים בו לפני שאנחנו בעצם חושבים במילים או אומרים מילים. עכשיו, למה אני מספרת לכם על מטאפורה ומטונימיה? כי אני רוצה להציע שבתוך השדה של התופעות הפסיכוסומטיות אפשר לראות תופעות מטאפוריות ואפשר לראות תופעות מטונימיות. התופעות הגופניות הסימבוליות, אלה שאומנם מסרבות למודעות, על זה כולנו מסכימים, תופעה גופנית מסרבת למודעות, אבל בכל זאת מצויות בתוך הסדר הסמלי, הן תופעות מטאפוריות. זאת אומרת, הביטוי הפסיכוסומטי המטאפורי, אני אדגים עוד מעט גם ממש מתוך מקרים, זה מין ניסוח רחוק בשפה אחרת ומתוך מערכת מושגים אחרת של משהו שהאדם איננו רוצה או איננו יכול לדעת עד תומו. אלה תופעות שמזכירות במהות שלהן את תופעות ההמרה שאופייניות להיסטריה הנוירוטית, והן מטאפוריות כי יש בתוכן איזה קשר אנלוגי בין הסימפטום והתוכן שהוא מבטא. זאת אומרת, הסימפטום הוא לא מקרי, יש איזו אנלוגיה בינו, גם אם היא לא נורא נורא פשוטה ופשטנית, יש איזו אנלוגיה בין הסימפטום לבין מה שהוא מסתיר. לעומת זאת, התופעות הגופניות הפרימיטיביות יותר הן תופעות מטונימיות. כאן אנחנו לא מדברים על ניסוח עשיר, גם אם מתוך שדה שונה של חומר מודחק, אלא במין הסתה די מוגבלת של המוקד מזירת הנפש לזירת הגוף, או לפעמים גם מזירה גופנית אחת לזירה גופנית אחרת. הסתה שמאוד קשה לעקוב אחרי הסמליות שלה, ושמזכירה יותר את מה שג'ויס מקדוגל קראה לו היסטריה ארכאית, מצב שבו הגוף מקיים את הדבר עצמו, בלי הדחקה, בלי הרחקה. אני אדגים את שני סוגי הביטוי הפסיכוסומטי האלה אחר כך. אני רוצה להגיד שמלבד הביטוי הפסיכוסומטי המטאפורי, שנגיד מסמל את האירוע הטראומטי, והביטוי הפסיכוסומטי המטונימי, שנמצא באיזה רצף חווייתי עם הזיכרון הטראומטי בלי לסמל אותו, יש גם סוג שלישי של ביטוי פסיכוסומטי. מדובר בתופעה גופנית שאיננה נגישה לפירוש מצד אחד, ואיננה מחיה את החוויה הטראומטית מצד שני. המהות שלה היא מתקפה על כל ניסיון של ייצוג ועל המשמעות באשר היא. כלומר, התנגדות לכל סוג של חיבור. זה ביטוי פסיכוסומטי שמאגן את עצמו בגוף, לא משום שהגוף הוא זירה טראומטית של זיכרון, אלא משום שהגוף הוא הזירה שטרם המשמעות, שטרם ההרחקה מן הממשי, שטרם השסע שהשפה יוצרת. הביטוי הפסיכוסומטי הפסיכוטי לא רק שהוא לא עוצר משמעות, כמו המטאפורי, או משמר איזה רצף עם המשמעות, כמו המטונימי,
אלא הוא מתקיף את הסובייקטיביות באופן שאיננו מאפשר בכלל כינון של אני חווה. זה ביטוי שיוצר דרך הגוף איחוד מספק ומאגי עם אובייקט ראשוני, ללא מחשבה, ללא חציצה. מה זה האיחוד הזה? כמה מילים ברורות אני מבטיחה על לקאן. לקאן מדבר על הסובייקט ועל הכינון של הסובייקטיביות כמושתתים על חוויה של חסר. מה שהוא בעצם אומר, שוב, במילים פשוטות, זה שהרגע של כינון הסובייקט זה הרגע של ההכנסה שלו לסדר הסמלי. בעצם רגע מתן המשמעות לחוויה הממשית באמצעות פירוש שהאם מציעה לחוויה הזאת, האם, האובייקט המשמעותי. כלומר, בצד החוויה הגולמית, החוויה שטרם מתן השם, וכל אחד מאיתנו מכיר חוויות כאלה גם כמבוגרים, לא רק כתינוקות, מוצב איזה פירוש שהאם מציעה, והוא מכניס את החוויה הזאת עבור הילד לתוך סדר השפה. החיתוך בין החוויות שזוכות לאותו שם זה מה שהילד יחווה כשם הזה. כאב, דגדוג, קור, געגוע. אחרי שארבע פעמים אומרים לנו כואב על משהו שהוא שונה במידה מסוימת מהחוויה האחרת שאמרו לנו עליה כואב, הנפש שלנו עושה איזה הצלבה בין החוויות האלה ואומרת, אוקיי, זה כאב. הדבר הזה שמשותף לכל הפעמים שבהם אמרו לי כואב לך, זה כאב. עכשיו, לקאן אומר, ובצדק, תמיד יש איזו שארית שנשמטת מתוך ההצלבה הזאת, או נשמטת מתוך החיתוך, או נותרת מבחוץ לחיתוך. שארית שבעצם לא נכנסת תחת הכותרת הזאת, תחת המילה, כאב. והשארית הזאת, שהולכת לנו לאיבוד בתהליך של ההסמלה, השארית הזאת בעצם נשארת מחוץ לשפה ונהיית מושא לעיווי שלנו. הדבר שאליו אנחנו כל הזמן כמהים, כל הזמן מתגעגעים, כל הזמן מכוונים את התנועה הנפשית שלנו. תנועה נפשית היא תמיד תנועה לעבר הדבר הזה שנשאר בחוץ, שלא הצלחנו ללכוד במילים, שלא הצלחנו ללכוד בשפה. ולקאן אומר, התנועה הזאת זה בעצם מה שמכונן את הסובייקט כסובייקט חי. בלי חוויה של חסר, בלי חוויה שמשהו חסר ואנחנו איכשהו מחפשים אותו, מתכוונים אליו, כמהים אליו, לא תהיה תנועה נפשית, לא יהיה סובייקט חי. זאת אומרת, סובייקט חי זה סובייקט שחסר לו, זה סובייקט חסר. עכשיו, הביטוי הפסיכוסומטי הפסיכוטי, מה שמדהים בו, מה שמיוחד בו, זה שזה ביטוי פסיכוסומטי שיוצר באמצעות הטוטליות הגורפת של החוויה הגופנית, אשליה של שלמות שאין בה חסר. שלמות שלפני השסע של השפה. שלמות שלפני השסע של הנפרדות. כבר אמרתי, שפה תמיד קשורה בנפרדות. כדי לקרוא למשהו בשם, אנחנו צריכים להתייחס אליו כאל נפרד מאיתנו. לכן מצד אחד השפה מבוססת על נפרדות, ומצד שני גם יוצרת נפרדות. אבל הביטוי הפסיכוסומטי הפסיכוטי יוצא נגד הנפרדות ויוצא נגד השפה. ואחד האפיינים המשמעותיים שלו, ואני חושבת שזה אחת האינדיקציות לזה שאנחנו באזור הזה בכלל, זה שהוא כרוך בסיפוק עצום. זאת מין התענגות. זה סימפטום, לא, זה אפילו לא סימפטום, במונחים לקניינים זה ממש לא סימפטום. זה ביטוי גופני פסיכוסומטי שכרוך בתחושה של סיפוק, של התענגות, אפילו של התמכרות. וההתענגות הזאת, או ההתמכרות הזאת, קשורות בהישארות בתוך המשלב הממשי שטרם החסר וטרם ההכנסה לסדר הסמלי, גם במחיר של ויתור על הכינון של הסובייקט ושל הסובייקטיביות. במילים פשוטות אלה אנשים ששוב, זה אזורים בתוך החוויה הפסיכוסומטית, שיש בהם ממש התמכרות לתופעה הפסיכוסומטית, התמכרות לכאב, סיפוק נורא גדול שקשור בכאב הזה, סירוב לוותר על הכאב הזה וסירוב לתת לכאב הזה משמעות. במהלך השנים פנו לטיפול אצלי שלוש מטופלות שונות שדיווחו על תופעה פיזית בלתי מוסברת של בחילה. אני מדברת על התופעה הזאת פשוט כי באמת באיזה אופן יכולתי להשוות בין שלוש תופעות שונות שהם כאילו הוגדרו אותו דבר או שמו עליהן את אותה כותרת, בחילה, זו דוגמה למה שלקאן מדבר עליו. זה בחילה אבל זה ממש לא אותה בחילה, יש משהו שנשאר מחוץ למושג בחילה. בקיצור, פנו לטיפולי שלוש מטופלות שונות שהתלוננו, מה זה התלוננו? דיווחו על תופעה של בחילה לא מוסברת. והשונות של הבחילות שלהן זו מזו עזרה לי לזהות בתוך התופעה הגופנית הקונקרטית שנראתה לכאורה זהה, פערים משמעותיים ברמות של ההסמלה שלה, ולנסות להבין את הפערים האלה לאור הסצנה הראשיתית שיצרה את הבחילה. אני אספר לכן עליהן.
המטופלת הראשונה מבין השלוש, זה ממש סכמטי מה שאני אומרת עכשיו, זה רחוק מאוד מלהיות תיאור מקרה או אפילו וינייטה מתוך טיפול, אבל בקווים ככה ספורים. המטופלת הראשונה מבין השלוש הייתה בת לאם מתעתעת, שעשתה שימוש מניפולטיבי בלתי פוסק בצרכים הפיזיים והרגשיים של הילדה, ושיאבדה אותה אליה באמצעותם. מאז ומעולם המטופלת הזאת זוכרת את עצמה מגיבה לכל סיטואציה של הענות לצרכים שלה, כולל אגב הענות לצרכים שלה בתוך התהליך האנליטי, בתחושה של בחילה פיזית. זאת אומרת, כל פעם שמישהו נענה לצרכים שלה, זה מה שהיא הרגישה, בחילה. זה עשה לה בחילה. אצל המטופלת הזאת, התחושה של הבחילה ייצגה את הדחייה הרגשית שהיא חשה כלפי כל סוגי ההזנה האימהיים. השימוש שלה בבחילה היה שימוש מטאפורי. לדחייה ולבחילה תכונות דומות, והקשר ביניהן הוא קשר אנלוגי. גם אם האחת ממוקמת בנפש והאחרת בגוף, שתיהן מהוות צורה של הרחקה. זה שימוש מטאפורי בבחילה. זאת בעצם ביטוי פסיכוסומטי מטאפורי של בחילה. נכון? יש אנלוגיה בין הבחילה לבין הרצון להרחיק. המטופלת השנייה דיווחה על תחושת בחילה שעולה בה בכל פעם שהיא נמצאת במגע עם המשאלה להירות. כאן התמונה הייתה יותר מורכבת. לו הבחילה הייתה מייצגת רק את הניסיון הלא מודע שלה, נגיד, להרחיק מעליה את כל נושא ההיריון, ניתן היה לראות בה שוב שימוש מטאפורי, בדומה לשימוש שהמטופלת הראשונה עשתה בבחילה שלה. היא לא רוצה להיות בהיריון, אז היא מרגישה בחילה כל פעם שמישהו אומר לה משהו על הריון, או כל פעם שהיא אומרת לעצמה משהו על הריון. אבל זה לא היה המקרה. הבחילה במקרה הנוכחי הופיעה כמסמנת או מייצגת לא רק את היחס להיריון, אלא גם את ההיריון עצמו. במהלך הטיפול עלו זיכרונות חריפים של בחילות קשות שאימה סבלה מהן במהלך ההיריון של אחותה הקטנה של המטופלת, אחות שלבסוף נולדה פגועת מוחין. במובן זה ניתן לראות בתופעת הבחילה של המטופלת ביטוי מטונימי, שבתוכו הקרבה בין הבחילה ובין ההיריון לא מבוססת על דחייה מטאפורית של נושא ההיריון, אלא על הסתה של החרדה והאשמה שקשורות בהיריון הכושל שלהם ולידת האחות הפגועה, מזירת הזיכרון הנפשי לזירת הזיכרון הגופני. כך יכולה הייתה המטופלת ליצור קשר עם החרדה, התוקפנות והאשמה שלה כילדה, בלי לתת להן מובן. זו הייתה דרכה לזכור בלי לזכור, להחיות בגוף את הסצנה מעוררת החרדה, בלי לתת עליה את הדעת ואת הדין. זאת אומרת, באיזשהו אופן הבחילה אצל המטופלת הזאת יצרה אסוציאציה עם הדבר שהיא לא רצתה לחשוב אותו. ורק דרך האסוציאציה הזאת, דרך ההחייאה של החוויות ההן שלה צופה באמא שלה מקיאה ומקיאה ומקיאה, יכלה באיזה אופן להתחבר בתוכה למשהו שהיה לה מאוד קשה להחזיק או ליצור איתו קשר. עכשיו, בשני המקרים שתיארתי כאן הייתה הקלה משמעותית בתופעה עצמה, בתופעה של הבחילה, מרגע שהיא הפכה בעלת פשע. זאת אומרת, במילים פשוטות, פירוש הוא תהליך טיפולי שנותן משמעות, בניסוח יותר רך, עזרו. המטופלת השלישית הייתה מטופלת שנולדה כבת יחידה לאם בגיל העמידה, ככל הנראה כתוצאה ממעשה של אונס. האם שגידלה אותה ללא אב, נהגה להכריח את הילדה לישון איתה במיטתה, עד שנות גיל ההתבגרות המאוחרות, וקיימה איתה יחסים סימביוטיים בנפש וגם בגוף. לא יחסים שיש להם גוון מיני, אבל יחסים שיש להם גוון של סימביוזה מאוד מאוד ראשונית. במטרה להרחיק את הילדה מכל קשר שעשוי היה להפר את הסימביוזה הזו, נהגה לספר לה סיפורים מסמרי שיער על גברים בכלל ועל אביה הביולוגי בפרט. הילדה גדלה בתחושה שכל התרחקות מן האם ומתפיסת העולם של האם, סופה שתוביל למוות. התקשורת ביניהן לא הייתה באמצעות מילים, אלא באמצעות מחוות גוף וקול שלעין חיצונית היו בעלות מובן חלקי בלבד ונשמעו כמו שפה חסויה ופרטית. המטופלת שיכולת הביטוי המילולית שלה הייתה שטוחה ודלה ביותר, דיווחה על תחושה כרונית של בחילה. היא לא דיווחה עליה כעל משהו שבא והולך, כמו המטופלות הקודמות, או כעל משהו שמגיב לריחות מסוימים, או לפעולות מסוימות, או לתכנים מסוימים. היא גם לא דיווחה על מצוקה שקשורה בבחילה הזאת. הבחילה פשוט הייתה מונחת שם. כרונית, בלתי מובחנת, חסרת מתווה, קווי מתאר או קישורים אסוציאטיביים, חסרת פשר ומסרבת לפשר.
היא נכחה בתוך הנפש של המטופלת, כמו בתוך חדר הטיפול, כמו אוויר עומד, חסר תנועה, משהו שלא שמים לב אליו מצד אחד, ומצד שני אי אפשר לשים לב לשום דבר אחר חוץ ממנו. מבחילה ביטאה למעשה מתקפה על כל סוג של חיבור, חבירה אל הממשי הטראומטי שאיננו מספר סיפור ואיננו רוצה להקשיב לסיפור. זה הביטוי הפסיכוסומטי הפסיכוטי. מדובר בביטוי ששייך לקבוצת התופעות הגופניות שלא מהוות ייצוג גופני של זיכרון או חוויה נפשית, אלא בעצם מתקפה על ייצוג. זאת לא בריחה מן הטראומטי, אלא חבירה אליו. זאת תנועה הפוכה. תהליך של דחיית המשמעות באיזה ניסיון להאחז בממשות, להאחז בדבר עצמו. עכשיו, הדוגמאות שהבאתי מתארות אמנם אותה תופעה גופנית אצל שלוש נשים שונות, אבל אני רוצה להגיד שבהמון מקרים אפשר להבחין בתנועה בין שלוש רמות ההסמלה האלה, גם בתוך מה שנראה לכאורה כמו מופע פסיכוסומטי עיקש אחד. זאת אומרת, לפעמים בתוך תופעות פסיכוסומטיות אפשר לראות תזוזה בין שלושת הדרגות האלה של ההסמלה. לכן אני חושבת שנורא חשוב לא להקשיב לתופעה פסיכוסומטית, אולי לשום תופעה, אבל ודאי לא לתופעה פסיכוסומטית, כמו לתופעה אחת. צריך להסתכל תמיד על אזורים בתוך התופעה הזאת, ועל רמת ההסמלה בתוך האזורים האלה, ולהתכוונן בתוך הפירושים שלנו, בתוך העבודה הטיפולית שלנו, לרמת ההסמלה הזאת. כשהאזור הוא מטאפורי, אנחנו לא נתייחס אליו כמו שאנחנו מתייחסים לאזור מטונימי או לאזור פסיכוטי. אסור להתייחס אליו אותו דבר. עכשיו, בתוך הרצף של הביטויים הפסיכוסומטיים, הביטוי המטאפורי, שהוא בעצם מה שאנחנו בדרך כלל קוראים לו הסימפטום, הוא הנגיש ביותר לפירוש, וגם זה שיש בתוכו, שנושא בתוכו, את התוכן הכי ישיר. הביטוי המטונימי הוא ביטוי יותר פרימיטיבי ויותר מצומצם, אבל גם הוא, בדרכו הדלה, יוצר איזה נתיב אל מה שנותר מחוץ לתודעה, וגם מבקש מאיתנו ללכת בנתיב הזה, למרות שההליכה היא הרבה יותר מורכבת. ואילו הביטוי השלישי הוא ביטוי גופני שמתנגד לא רק לפירוש נגיד, אלא לכל אופן של הסמלה ושל שיום. כלומר, לעצם כינונה של שפה נפשית ולעצם כינונו של סובייקט בתוך שפה. זה ביטוי פסיכוסומטי שהמטרה שלו היא לא להגן על האני מפני תוכן שהמגע איתו בלתי נסבל, אלא למנוע את כינונו של מבנה שיכול בכלל להכיל תוכן כלשהו. זה סירוב לקיום נפשי. סירוב לכינון של אני מובחן ומבחין. והשורשים של הסירוב הזה הם באיזו חוויה ראשונית מול אובייקט שהפרידה ממנו נחוותה כאסון שאי אפשר יהיה לשרוד אותו. התחביר הגופני משרת במקרה הזה את אותה מטרה שמשרת התחביר הפסיכוטי הנפשי. כלומר, גם במקרים שבהם מדובר באישיות שהיא לא אישיות פסיכוטית בהגדרה המלאה שלה, אפשר לזהות בתוך התופעה הפסיכוסומטית הפסיכוטית, באזורים האלה, תצורה א-סימבולית שעוצרת בתוכה אימה קטסטרופלית מפני פרידה ונפרדות ואיזו משיכה אינססטואזית, הייתי אומרת, אל אובייקט ראשוני שהמובחנות ממנו נחוות כמוות. אני שוב אומרת, מאחר שבכל תופעה פסיכוסומטית יש כל מיני אזורים של השמלה, מה שאני אומרת עכשיו קשור לאזור הספציפי הזה, הפסיכוטי. כשאנחנו נמצאים בתוך האזור הזה, אנחנו נמצאים באזור של אימה מפני נפרדות, אימה מפני כל סוג של ייצוג, כל סוג של שפה, כל סוג של חשיבה. כל אלה נחווים כמו מוות. ואנחנו צריכים לדעת את זה כשאנחנו נמצאים שם. הפסיכוטיות של הביטוי הגופני הפסיכוסומטי באה לידי ביטוי בכך שהוא מעיין את הסובייקט כבעליה של החוויה וכבעליהן של מחשבות. עכשיו, אחד ההבדלים המרכזיים בין הביטוי המטאפורי לבין הביטוי הפסיכוטי ושלביטוי המטאפורי יש איזו איכות מארגנת, כזאת שמצליחה לאסוף ולהחזיק את התוכן האסור לחשיבה הרחק מהתודעה, ואת התודעה כמתפקדת יחסית בזכות ההרחקה הזאת, אבל למרות שהוא מצליח לעשות את זה, הוא לא מספק באופן מושלם. הוא תמיד משאיר איזו חוויה של חסר, איזו חוויה של מוטרדות, ולכן באיזשהו אופן הוא מזמין את הסובייקט לחשיבה. כלומר, הוא משאיר את הסובייקט כסובייקט שנאבק על הסובייקטיביות שלו. משאיר את התנועה הנפשית כתנועה. אז גם כשאנחנו, באמת, לפעמים אנחנו רואים תופעות פסיכוסומטיות שהן ממש איזו מטאפורה מושלמת לתוכן המודחק, אנחנו יכולים להיות שקטים במובן הזה שזו אומנם מטאפורה מושלמת, אבל היא לא משאירה את הסובייקט שקט. היא מכריחה אותו לחשוב את זה, זה מטריד אותו, הוא חווה את זה לא כאגו סינטוני, אלא כאגו דיסטוני, ובמובן הזה זה מפעיל אותו לחשוב. זה קורה לו, זה מזיז אותו.
ולעומת זאת, הביטוי הפסיכוסומטי הפסיכוטי, וזה אני חושבת האפיון הכי מרכזי שלו, הוא מפורר את התודעה ולא מגן עליה. כלומר, הוא לא משהו שמזמין לחשוב, אלא משהו שממש מתקיף את המחשבה. הוא לא מכונן כנגד תוכן כזה או אחר, אלא כנגד עצם הקיום הנפשי של הסובייקט לסובייקט מובחן. והעוצמה הרסנית שלו קשורה בעוצמת הסיפוק שהוא מאפשר. כלומר, בזה שהוא באמת באמת מחיה, גם אם לרגע, את אשליית האיחוד עם האם הממשית הראשונית, ובזה הוא מעיין את הצורך ביצירה של תנועה נפשית ושפה נפשית. מה שיוצא מתוך הדברים שאמרתי כאן זה שיש תופעות גופניות שהמשמעות שלהן היא לא החזרה אל ההיסטוריה הגופנית הראשונית, אלא הסירוב להיפרד ממנה. מדובר באי יכולת, כמו שאמרתי, לעשות את המעבר מהממשי לסמלי בלי להתרסק כתוצאה ממנו. הפנטזיה לגבי המעבר מן הממשי לסמלי במקרים האלה היא שמדובר בחיתוך שאין ממנו החלמה ואין אחריו חיות וחיים. לכן הביטוי הפסיכוזומטי הפסיכוטי מתקיף את המעבר הזה, ולכן הוא לא שפה אלא מתקפה על שפה. לא חיבור, אפילו מודחק, כמו הביטויים, שני הביטויים הראשונים, אלא מתקפה על חיבור. זה אזור שמסרב לכל סוגי החציצה, מסרב להכללות ומסרב לחריגה מהכללות, מסרב לכל מה שמנסה לתת צורה לגוש הצמיג והמסיס של החומר הראשוני. החוויה שעומדת בבסיס של הסירוב הזה היא החוויה שאי אפשר יהיה לשרוד את המעבר מחומר לצורה, מגוש לפסל, מחוויה למילה, מגוף לגוף מדבר. מוקד הטיפול במצבים האלה יהיה אפוא עיגון מחדש, ראשוני וזהיר מעין כמוהו של כל סוגי החציצות. החציצה שבין הגוף והתודעה, החציצה שבין האני והאחר, החציצה שבין החוויה והמחשבה. אגב, כשאני אומרת חציצה, אני גם מדברת על מקף. גם מקף הוא חוצץ, אבל הוא חוצץ באופן שגם מחבר את שני החלקים האלה. המהות של העבודה הטיפולית עם ביטויים פסיכוסומטיים פסיכוטיים היא לבנות על פני תהום האימה ללא שם. תהום החלום שאין לחלום אותו, גשר חי, באמצעות נוכחותו הלא מעורערת של המטפל עצמו כגוף וכגוף מדבר, אלא אפשרות של חלימה ושל שפה. תודה.